לא שלך, יש לי מספר שאלות שלך. בבקשה. מה אתה עושה בשעות הפנאי? אני מטייל בארץ, אני פוגש אנשים, כמו היום הביקור כאן, ואני אוהב מאוד לראות אנשים, זה הדבר הכי מעניין שיש בעולם. כמה שעות בשבוע אתה עובד? אני לא אספר אותם. ככל שאני עובד יותר, אני נהנה יותר, ואני חושב שזה נכון לגבי כל אדם. כסייעת בפסגת זאב. כן. אני עובדת. ואני מקבלת 6.90 שקלים. לשעה. האם זה הוגן? אני חושב שמגיע לך יותר. אין לי ספק בזה. אין לך ספק? לא, אין לי ספק. שמגיע לך יותר, ושאני בטוח ש... קשה לך לעבוד, ואני בטוח שאת עובדת במסירות. כן, במסירות רבה. והתגמול צריך להיות בהתאם לזה. President Shimon Peres of blessed memory was a fighter for the rights of individuals with disabilities. We at Shalva had the privilege of working together with him on this mission. May his memory always be for a blessing.